אוקיי, חזרנו לקנווה, העלאות, העלה קבצים, הוא פותח לי את המחשב שלי ושואל אותי, תקשיב, מה אתה רוצה להעלות? אז אני אחפש פה לפי המיון, לפי פרטים, details, נרד למטה, בואו נראה אם זה כאן, תצוגה מקדימה, לא זה, הנה, יופי, מכאן, מעולה, 1, 2, 3, 4, 5, אני בעצם מסמן את כל התמונות שאני רוצה להוריד. אתם רואים? הנה כל התמונות, כל אלה אני רוצה בעצם להשתמש בהם ולהעלות אותם. הנה, עד לכאן. נוריד את וי האחרון. Open בצד ימין. כל התמונות עולות. אתם רואים כאן בצד ימין שהוא מראה כאילו הוא מעלה? הנה, זה התמונות שבעצם אני בחרתי. אז אני רואה שיש לי כמה שכפולים מרוב כל השמירה שעשיתי. לא נורא. ברשותכם, ניתן לו לסיים לעלות. אז הנה התמונות שלי. בצד שמאל אני רואה את המצגת שלי, בעצם את האלבום שלי. האם אני יכול לקחת עכשיו אחת מהתמונות כאן, ובעצם להגיד לה, תשמעי, תיכנסי לתוך המצגת למקום הנכון? מה אתם אומרים? אפשר? אני אקח את התמונה הזאת, אגרור אותה במקום התמונה הזאת. למטה עובר לשקף הבא. חוגגים את הטבע, הנה תמונה אחת, הנה תמונה אחת, הנה תמונה שנייה. אני יכול גם לבדוק מה נוח לי, הנה זה יותר נוח לי, אז אני אשתמש בזה. מעולה. שקף הבא. זה לא מתאים. הנה. זה גם לא מתאים. עלה ירוק בעונת האביב גם לא מתאים. זה מתאים? כן. אבל לא מתאים לרקע. זה מתאים? אוקיי. אז את הטקסט הזה אני יכול לסמן אותו ולהגיד לו שיהיה בצבע לבן. אוקיי. שקף הבא. שתי אלה. ומזיז אותם לאמצע, שיראו אותם. והנה החברים הנוספים. גם אותם אפשר להזיז לאמצע. שקף הבא. הנה תמונה. הנה עוד אחת. ניתן לו ככה לרחף. הנה עוד אחת. והנה עוד אחת. מאוד מעניין, נכון? שקף הבא. להתמלא באנרגיות מהטבע. מה מתאים לנו? או, הנה התוכי הזה. אבל תראו, התוכי הזה, יש לו בעיה. אתם יודעים מה הבעיה שלו? הוא מסתכל בדיוק הפוך. זאת אומרת, הוא מסתכל שמאלה, אני צריך שהוא יסתכל ימינה. איך אני עושה את זה? אני עומד על התמונה, זאת אומרת, התמונה הזאת, נפתח פה סרגל כלים למעלה, ויש לי פה אפשרות ארוך, ויש אפשרות גם הפוך. מה זה הפוך? היפוך אופקי. היפוך אופקי בעצם הופך אותו שיסתכל לאן שאני מבקש. הנה, אז עכשיו הוא יסתכל אלינו מכאן, סבבה לי, זה מתאים לי. שקף הבא, הנה טבע, לא רוצה את התמונה הזאת, הנה עוד טבע, ועוד טבע, וואו. שקף הבא, פעם ראיתם ברווז אצלכם בבית? בעצם אני לא רוצה, אני רוצה הפוך. אני רוצה שהתמונה הזאת תהיה למעלה, ושהברווז יהיה למטה. אפשר? כן, בטח שאפשר. הנה, אתם רואים את זה. שקף הבא, למטה אני מדפדף ביניהם. בואו נבחר את הפרח הנחמד הזה, ולידו את התנין. או לידו בעצם את זה. פעם ראיתם אוח? הנה אוח אמיתי. אוקיי. שקף הבא, בואו נגלול ימינה. מה נבחר? הסצנה הבריאה. זה לא מתאים. הסצנה הבריאה זה גם לא מתאים. הסצנה הבריאה, או הנה, לימוני מתאים. האם טובה לי התמונה? האם היא לא טובה לי? אז אתם רואים שאני בוחר ביניהם. תראו איזה יופי. בפשטות ומהירות. בואו נבחר את התמונה הזאת. פרחים שבטבע. איפה הפרחים שבטבע?
האם אני חוזר על תמונות? כן, חוזר על תמונות. אז מה? בבקשה, הנה פרחים שבטבע. אני יכול לבחור ולהוריד קצת את התמונה. יופי. שקף הבא. את התנין הזה לא שמנו. יופי הבריאה. הנה זה בא טוב. אתם רואים? יופי הבריאה. אתם יכולים להתווכח האם אתם רוצים סדר אחר. ברור לגמרי, כן? נוף קסום. שקף הבא. אני חושב שאת רוב התמונות שמנו, אם לא את כולם. את זה לא שמתי. ואת זה גם לא. בבקשה. הנה. שקף אחרון. טוב. הנה הבחור המעופף. אוקיי. הנה יש לי פה מצגת. אתם יכולים לראות שאת התמונה הזאת לדוגמה, השתמשתי בה פעמיים. אז אני יכול ללכת ולבחור תמונה אחרת שלא השתמשנו בה. הנה, תמונה שלא השתמשנו בה, ואני שם אותה במקום. מה אני עושה עכשיו? צד שמאל למעלה שתף. צד שמאל למעלה שתף. נפתח תפריט, הורד. האם אתה רוצה, מה אתה רוצה? זאת אומרת, זה תמונות בנפרד. אם אתה רוצה שהם יהיו ביחד, אתה יכול שהם יהיו סרטון. אתה יכול שהם יהיו גם קובץ PDF, או PDF באיכות גבוהה, הדפסת PDF. אני אבחר ב-PDF רגיל. הוא שואל אותי, תגיד, אתה רוצה את כל הדפים, 1 עד 16? כן. והורד. עכשיו, מאותו קובץ, אני יכול עוד פעם ללחוץ שתף, ועוד פעם ללחוץ הורד. הנה, הוא פתח לי כבר את המצגת, את ה-PDF, נסגור אותו. אז עוד פעם, אני עוד פעם לוחץ בצד שמאל למעלה, צד שמאל למעלה שתף, הורד, והפעם אני אומר לו בסוג הקובץ, תעשה לי מזה וידאו, סרטון וידאו, מכל הדפים. הורד. אז עכשיו יש לי גם PDF, מסמך, שבעצם זה אלבום, ויש לי את זה גם בסרטון, שתף, הורד. אני יכול בעוד תצורות, כגיף לדוגמה, או כפאורפוינט, כן, אפשר. האיכות תיפגע בגיף לדוגמה. גיף זה תמונות רצות. אז הנה הוידאו שלי נוצר, בואו נראה את הוידאו, אין לו מוזיקה, לא שמתי מוזיקה. מה דעתכם על האלבום שלנו, שיצרנו גם בתצורה של וידאו וגם בתצורה של, מה? אתם רואים, נחתך פה קצת החוגגים בטבע, אפשר להעלות אותו. מה דעתכם? יש לנו אלבום שהוא גם אלבום וידאו. האורך שלו דקה. 16 שקפים בדקה. טוב, שכחתי איך עושים. אפשר לעשות מההתחלה? שכחתי. לא פייר, עשית מהר. כל הזמן אתה עושה מהר. אז בואו נעשה לאט. מוכנים? רק רגע, בוא נבדוק פה רגע משהו אחד. יופי.